חולין דף פי וו, מתחילים בעזרת השם, דף פי ה' עמוד ב', 13 שורות מלמטה. אומרת הגמרא, רבי חייא נפלי יניבה בקטני. יום אחד, רבי חייא בא והוא בודק את כל הסחורה של הקוטנה שהיה לו, היה לו פשטן, קוטנה הכוונה לפשטן. מסתכל, הוא רואה, יש פה מלא תולעים, תולעים של פשטן, השם שלהם זה אש. מה קרה פתאום פה לפשטן? מאוד מאוד הצטער, זה הפסד גדול בשבילו. אתה לקמי דה רבי, איפה שהתורה, שם זה החוכמה. הלך לשאול אותו, רבי יהודה, רבי יהודה הנשיא, היה רבי. תיתן לי בבקשה עצה, מה אני עושה פה עכשיו עם כל הקוטנה שהלכה לי פה לאיבוד? איך אני מסלק את התולעים האלה מהקוטנה שלי, לפחות שלא יזיקו יותר? אמר לי, יש לי בשבילך עצה מעולה. שקול אופה, לך תיקח אוף. אוף, תרנגול, יונה. ושחוט על בוביטה דמיה, תשחוט את זה על הביב של המים, על המקום איפה שמתכנס המים שבפנים שרו את הפשטן, תשחוט לתוך המים האלה אוף. הדם של האוף ייכנס ויזל לתוך המים של הפשטן, ואז תראה איזה יופי זה יהיה, כל האש יעזוב את הפשטן, הם לא סובלים את הריח של, של דם של אוף, האש, אז הם פשוט עוזבים את המקום. ככה באמת הוא עשה. הוא מסביר לו, דמורח, האש מריח דמה, את הדם של העוף, והוא סולד מהריח הזה, הוא לא מסוגל לסבול את זה, ושביק לי, עזב את הפשטן. וככה לא יהיה לך הפסד. אז מה בעצם העצה של רבי? לקחת עוף, לשחוט אותו, ולאן הדם יזל? לתוך המי משרה של פשטן. רגע, ומה עם כיסוי הדם? לא צריך לחסות את הדם של העוף? יש מצווה מהתורה שאדם שוחט עוף, צריך לעשות כיסוי הדם. וזה מיד השאלה של הגמרא, איכי אבי דאחי, איך אפשר לעשות דבר כזה? לשפוך את הדם לתוך מי פשטן? הרי צריך לעשות כיסוי דם. והתניא, השוחט וצריך לדם, אם אדם שוחט עוף, וכל הסיבה של שחיטת העוף זה רק בגלל הדם של העוף, הוא זקוק לדם של העוף. בכל זאת חייב לחסות את הדם. זאת אומרת, אי אפשר לשחוט עוף רק על מנת להשתמש בדם שלו, כי לא יוכלו להשתמש אחר כך בדם, כי צריך לחסות אותו. כיצד יעשה? אם אדם בכל זאת צריך דם של עוף, איך הוא יכול להשתמש עם הדם בלי שהוא צריך לעשות כיסוי הדם? או נוחרו, או שהוא חותך את הסימנים לא על ידי שחיטה, או עוקרו, או שהוא עוקר את הסימנים ביד, אבל אי אפשר לשחוט את העוף ולהשתמש עם הדם. אז איך באמת כאן אנחנו רואים לכאורה שרבי מייעץ לרבי חייא, לך תשחוט עוף ואת הדם תתיז בתוך מי משרה של פשטן? הרי צריך לעשות כיסוי הדם. הוא מתרץ את הגמרא שתי תירוצים. כי עת הרב דימי, כשרב דימי הגיע מארץ ישראל לבבל, אמר, צא טרוף אמר לי. כשרבי בא ונתן עצה לרבי חייא, הוא אמר לו לפני כן, תעשה את העוף טריפה, ואז תשחוט אותה. רגע שהיא תהיה טריפה, אז השחיטה היא לא נקראת שחיטה. שחיטה שאינה ראויה, לפי דעת רבי, לא נקראת שחיטה לעניין כיסוי אדם, ולכן לא יצטרכו לעשות אחר כך כיסוי אדם. כי עתה רבין אמר, כשרבין הגיע מארץ ישראל לבבל, זה דרך אגב היה באותה תקופה בערך, אמר, צא נחור אמר לי, שהסיפור היה שבאמת, רבי יעץ לרבי חייא שיעשה נחירה לעוף, לא שחיטה. באמת, יחתוך את הסימנים לא על ידי שחיטה, ובאמת אז לא יצטרך לעשות כיסוי אדם. שאת השאלה למה באמת כל אחד מהם אמר דבר אחר מהשני. למה רב דימי אמר שהיה כאן, עשו את העוף טריפה ואחר כך שחטו, ורבין אמר שלא שחטו בכלל, לעשו נחירה. למה כל אחד לא אמר כמו השני? עכשיו הגמרא אחד אחד מביאה את ההסברים. למאן דאמר צא טרוף, לפי רב דימי שהעצה של רבי הייתה לך ותעשה את העוף טריפה ואחר כך לא תצטרך, לעשות כיסוי אדם אחרי שחיטה. מה הייתה, מה לא אמר? צא נחור. למה הוא לא אמר לו את העצה שילך ויעשה נחירה, שיחתוך את הסימנים לו על ידי שחיטה? וכי תאמה כסבר אין שחיטה לעוף מן התורה, וכי תאמר שסובר רב דימי
שאין שחיטה לעוף מהתורה, אלא רק מדרבנן צריך לעשות שחיטה בעוף, ולכן נחירתו זוהי שחיטתו, וכשעושים נחירה בעוף זה כאילו שעושים שחיטה ויצטרכו לעשות כן כיסוי אדם על ידי נחירה, לכן הוא חייב לייעץ לו לעשות את זה טריפה לפני כן ואחר כך שחיטה. זה לא יכול להיות. והתניא רבי אומר, רבי אומר על הפסוק, תחילת הפסוק כתוב, וזבחת מבקרך ומצונך, כתוב בקר וצון, כאשר ציוויתיך. איפה הצטווה משה רבנו בשחיטה? איפה הצטווה משה רבנו על שחיטה לפני כן? לא מצאנו דבר כזה. אלא, מזה שאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מפורש מעיד בתורה, כאשר ציוויתיך, כן, אני כן ציוויתי אותך פעם על העניין של השחיטה. מלמד שנצטווה משה על הוושת שצריך לחתוך, שזה אחד מהסימנים של השחיטה, ועל הקנה, ובעוף שמספיק לשחוט רוב של אחד מהסימנים, ועל רוב אחד בעוף. אגב, הנה רואים מכאן שרבי בעצמו אומר שכן צריך שחיטה בעוף, הנה, ועל רוב עוף אחד בעוף, זה אמרה שאומר רבי בברייתא. זה בעצם הסיבה שמביאים את כל הברייתא הזו. בכל אופן, איזה עוד דבר הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו, ועל רוב שניים בבהמה, שבבהמה לא מספיק לשחוט סימן אחד, אלא צריך לשחוט רוב שתי סימנים. בכל אופן, נשאלת השאלה, למה לפי רב דימי, העצה של רבי הייתה לעשות את העוף קודם טריפה. הוא היה יכול לעץ, לעשות נחירה בעוף, וזה גם כן לא יהיה חייב בכיסוי אדם. מתרצת הגמרא, באמת גם אם היה מייעץ לו, לך ותעשה נחירה לעוף, גם כן לא היה צריך אחר כך לעשות כיסוי אדם. ולא מבייקה אמר. זאת אומרת, הוא אמר לו דבר אחד ולא צריך להגיד דבר אחר. שתי האפשרויות באמת הם מציאותיים כדי להיות פטור מכיסוי אדם. לא מבא עצי נחור, זה לא צריך לומר שאם הוא היה הולך ומייעץ לו, לך תעשה נחירה לעוף ואז תהיה פטור מכיסוי אדם. זה ברור שבאמת הוא יהיה פטור בצורה כזאת, זה ודאי שהעצה הזאת יכולה להיות עצה טובה. דלאו שחיטה היא כלל, כי הרי נחירה לא נקראת שחיטה, אז ברור שגם לא צריך לעשות כיסוי אדם אחר כך. אבל צאת רוף, הייתי חושב שאם היה מייעץ לו, לך תעשה טריפה את העוף לפני השחיטה. אימא, שחיטה שאינה ראויה, שמה שחיטה וליבה היא כיסוי. הייתי חושב ששחיטה שאינה ראויה נקראת שחיטה. במקרה שלנו שזה טריפה, זה שחיטה שאינה ראויה, זה נקרא טריפה, זה נקרא שחיטה. ואם כן, יצטרכו לעשות בכל מקרה כיסוי אדם ולא יוכלו להשתמש בדם הזה בשביל להבריח את האש מהפשטן. כמה שמלן, לכן הוא מחדש לנו, כדי רבי חייא בר אבא, שהוא אומר שלפי דעת רבי, שחיטה שאינה ראויה, היא לא נקראת שחיטה. ובאמת כן אפשר לעשות את העוף טריפה, ואז לשחוט אותה, והדם שלה לא יצטרך כיסוי אדם. אפשר להשתמש עם זה בשביל להבריח את התולעים מהפשטן. עכשיו עוברת הגמרא על הדעה של רבין. למנדה אמר, צא נחור. לפי דעתו של רבין, שהעצה של רבי לרבי חייא הייתה, לך תעשה נחירה לעוף, ואז תוכל להשתמש בדם בשביל להבריח את האש מהפשטן. אז אם כן, מה איתם לא אמר צא טרוף? למה באמת הוא לא אומר את העצה הזאת? למה באמת רבי לפי זה לא אמר את העצה הזאת? לך תעשה את העוף טריפה ואז תשחוט אותה, ולא תצטרך לעשות כיסוי אדם אחר כך. אומרת הגמרא, וכי תמה כסבר שחיטה שאינה ראויה, כמו במקרה שלנו של טריפה, שאם העוף היא טריפה, השחיטה שלה תהיה שחיטה לא ראויה, וכי תאמר ששמה שחיטה ויצטרכו אחר כך לעשות כיסוי אדם, אז לא נרוויח שום דבר מזה שנעשה אותה טריפה? הרי זה לא נכון. ואמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, ראה רבי דבריו של רבי שמעון בכיסוי אדם. רבי הסכים עם דבריו של רבי שמעון בהלכות כיסוי אדם, שהוא סובר ששחיטה שאינה ראויה לא נקראת שחיטה, ולכן גם לא צריך לעשות כיסוי אדם. במקרה שלנו לדוגמה, כשהעוף טריפה, לא צריך לעשות כיסוי אדם. ולמה? בגלל זה שנאו בלשון חכמים. זה הסיבה גם שכשרבי הוא הרי זה שסידר את כל שישה סדרי משנה, זה רבי הקדוש סידר. וכשהוא כתב את המשניות, לפי מי שנפסק להלכה, הוא דאג שזה יהיה מרומז בלשון של המשנה. מקרה של כיסוי אדם, בגלל שההלכה כמו רבי שמעון ששחיטה שאינה ראויה לא נקראת שחיטה, לכן לא צריך לעשות גם כיסוי אדם, אז רבי כתב את זה בלשון של חכמים. זה שלא צריך לעשות כיסוי אדם, כדי שנדע שההלכה היא כך, ושחיטה שאינה ראויה לא נקראת שחיטה. ומכיוון שככה, אנחנו רואים שרבי סובר,
ככה הוא גם כתב במשניות להלכה, כמו רבי שמעון, ששחיטה של, של אוף, שחיטה של אוף טרפה, השחיטה הזאת נקראת שחיטה שהיא לא ראויה, והיא לא נקראת שחיטה. אז אם כן, לא צריך לעשות כיסוי אדם, אז מה הבעיה שרבי יבוא לרבי חייא וייתן לו יצא? תשמע, אתה רוצה עכשיו להשתמש בדם של אוף, תעשה את האוף קודם טרפה, ותשחט אותו, ואז עם אדם תוכל להשתמש, לא תצטרך לעשות כיסוי אדם. זאת אומרת, אתה צודק באמת, גם את העיצה הזאת רבי יכל לתת. למה באמת הוא נתן את העיצה השנייה? אומרת הגמרא, לא מבייקה אמר. הוא אמר את העיצה הזאת ולא צריך לחדש את העיצה היותר פשוטה. למה העיצה הקודמת יותר פשוטה? לא מבייצה טרוף, זה שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה. זה לא צריך להגיד בכלל לרבי חייא, לך ותעשה את העוף טרפה ואז כשתשחוט, השחיטה לא תחשב שחיטה ולא תצטרך לעשות כיסוי אדם. זה ברור שבאמת אתה תוכל לעשות ולא תצטרך לעשות כיסוי אדם. אבל צנחו, אם לא הייתי מחדש לך גם את האפשרות הזאת שאתה יכול לעשות, היית יכול להגיד שלגבי נחירה, לשחוט את הסימנים לא בדרך שחיטה, היית חושב שאי אפשר. אימא, אין שחיטה לאוף מן התורה, היית חושב שאין שחיטה לאוף מן התורה. שאוף לא צריך לשחוט בכלל. ואם כן בנחירתו, זוהי שחיטתו. היית חושב שכשעושים נחירה באוף, זה כאילו שעושים לו שחיטה, ואז צריך לעשות לו כן כיסוי אדם. לכן, כן, וליבה היא כיסוי, ואתה תחשוב שצריך לעשות עכשיו כיסוי אדם. כמה שמלן כאשר ציוויתיך. לכן הוא מביא את הפסוק, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, הנה תשחוט, כמו שציוויתי אותך אז, שבאמת יש כן שחיטה לאוף. ואם כן, אם היו עושים, גם אם עושים נחירה, לא צריך לעשות כיסוי אדם. למה? כי נחירה זה לא שחיטה. אוף הרי צריך לשחוט. ואם עושים נחירה, זה לא נקרא שחיטה. אז אם עושים נחירה, לא צריך לעשות כיסוי אדם. אז זה גם מצאה טובה שאפשר לעשות נחירה לאוף, ואז לא יצטרך לעשות כיסוי אדם. אם כן, המסקנה יוצא שבשביל להיפטר מכיסוי אדם, לפי דעת רבי, דיינו שיוכלו להשתמש עם אדם בשביל להבריח את התולעים מהפשטן, אפשר להשתמש גם עם העצה שלוקחים את האוף ועושים אותו טרפה ואז שוחטים אותו, וזו שחיטה שלא ראויה, לפי רבי, היא לא טעונה כיסוי אדם. גם את האפשרות השנייה, שבמקום לעשות שחיטה כשרה, אפשר לעשות נחירה, לקרוא את הסימנים, לא על ידי שחיטה, ואז זה גם כן יהיה פטור מכיסוי אדם. וכל אחד מהדעות, רבין או רבדים, כל אחד יסביר למה הדרך שהוא יעץ לעשות, זה חידוש יותר גדול, אבל באמת את שתי האפשרויות אפשר לעשות. ואת הגמרא בכלל, איך יכול להיות אדם כזה צדיק, כזה חסיד, כמו רבי חייא? רבי חייא היה אדם גדול, ענק שבענקים. איך נפל לו תולעים בתוך הפשטן? מה, מדובר פה סתם על איזה מפעל של אנשים רגילים כערכנו, שיכול להיות להם פתאום הפסדים? הרי אנשים כאלה צדיקים, הקדוש ברוך הוא מברך את כל הנכסים שלהם, זה הרי ברור שלא יכול להיות להם שום נזק. הנה הגמרא מביאה פה גמרא כל כך מחזקת. אומרת הגמרא, ומן אפיל ליניבה בקטני, מה יכול להיות שנופלים תולעים בקוטנה של רבי חייא? רבי חייא, איך אני יכול להיות דבר כזה? איך התולעים מעיזים להיכנס בפשטן שלו בכלל? ואמר רבין בר אבא, ואמרי לאמר רבי אבין בר שווה, שגרסה מי היה אבא של רבי אבין הזה. בכל אופן, הוא מדבר על התקופה אחרי חורבן בית המקדש, אחרי חורבן בית שני. אז בהתחלה עוד בארץ ישראל היו אנשים גדולים, אנשים צדיקים, וארץ ישראל הייתה מבורכת, אפילו אחרי זמן החורבן. עדיין ארץ ישראל הייתה מבורכת, אבל זמנים מאוחרים יותר. יודעים שיש את האיגרת של רב שריר הגאון, שהזכרנו את זה באחד השיעורים הקודמים, באותה עין א' שמביא שבזמן של רב דימי ורבין היה שמדות גדולות בארץ ישראל, והם עצמם, רב דימי ורבין, ירדו מארץ ישראל לבבל. הרבה מחכמי ישראל עזבו, נתקלקלו הדורות בארץ ישראל. לא בטוח שזה היה באשמתם, כנראה שזה לא היה באשמתם של אותם דורות. בכל אופן, אבל המציאות הייתה שלא היו קשרים בארץ ישראל, והמציאות שם הייתה שהקדוש ברוך הוא הסיר את ההשגחה של הרחמים שהשם ישמרנו מעל ארץ ישראל, ותמצאנה אותם רעות רבות וצרות. התחיל להיות שם, היין התחיל להחמיץ, הפשטן התחיל להטליע, אבל מה? כתוב שם, רבי אבין אומר, משאלו בני הגולה, תקופה מאוחרת יותר, התחילו לעלות בני הגולה, כשהתחילו לעלות בני הגולה,
חזרה מבבל, והם היו אנשים חסידים, היו אנשי מעשה, הזכות שלהם כל כך הייתה גדולה, שכבר מאז פסקו הזיקין, הפסיקו בארץ ישראל זיקין, זיקין הכוונה לכוכב שביט. היום בזמננו זה נקרא, לפעמים נופלים מטאורים לתוך כדור הארץ, אז מסבירים שהכוונה למטאורים. היו פשוט נופלים להם פתאום מטאורים ועושים להם נזק, עושים להם נזק גדול. אבל מאז שעלו לארץ ישראל אנשים חסידים ואנשי מעשה, הפסיקו כל הנזקים האלה להיות שם. מה עוד? והזוועות, היו שם לפני כן רעידות אדמה, כמו שאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא עושה, כן, בהבנות הרבים, בכל מיני מקומות שיש שם הרבה הרבה הפך ממצוות, הקדוש ברוך הוא מביא שם לא עלינו הרבה רעידות אדמה, אז כשבארץ ישראל לא היה מספיק מצוות, אז ששם ישמרנו לא היה מספיק הגנה, אבל מאז שבאו חסידים ואנשי מעשה לארץ ישראל, פסקו הרעידות אדמה מארץ ישראל. ולא רק זה, והרוחות, היו שם סופות קשות מאוד של רוחות, מאז שבאו חסידים ואנשי מעשה לארץ ישראל, פסקו הסופות האלה. והרעמים, רעמים קשים היו שם, מאז שבאו צדיקים, הם פסקו. וגם מה עוד קרה שם? ולא החמיץ יותר יינם של עם ישראל, זה לא נהיה חומץ, זה לא להם את ההפסד הזה, שהיין הפך להיות חומץ, שהיין הפסיק להפוך להיות חומץ. ולא לקה פשתנם, זה צריך לשים פה דגש, ברור, הפסיק להיות, הפשטן שלהם הפסיק להיות לקוי על ידי תולעים. אז מה אנחנו רואים? שבאמת ברגע שאדם צדיק, הפשטן שלו לא לוקה. עכשיו, בזכות מי הפסיקו כל הצרות האלה בארץ ישראל? החכמי ישראל בדקו, מי באמת הצדיק הזה שבא פה לארץ, שבזכותו פסקו כל הצרות, ונתנו, לא פחות ולא יותר, נתנו חכמים את עיניהם ברבי חייא ובניו, שבזכותם הפסיקו הצרות פה בארץ, וחלק מהצרות היה שהפשטן שלהם היה עד אז לוקה, ומאז שרבי חייא ובניו עלו לארץ, הזכויות שלהם באו והגנו על כולם, אז מאז כבר הפשטן הפסיק ללקות, אז איך יכול להיות שהזכות שלהם הגנה על כל יושבי ארץ הקודש, שהפשטן שלהם יפסיק ללקות, ובדיוק הפשטן של רבי חייא, יהיה לו יניבה, יהיה לו תולעים בפשטן, איך יכול להיות דבר כזה? ואתה אומר, ודאי שיכול להיות. כי מאן היא הזכותה היו העלמא. הזכות של רבי חייא ובניו הגנה על כל הסביבה שלהם, על כל העולם, הדידהו לו. אבל עליהם בעצמם הזכויות שלהם לא הועילו. רש"י אומר למה? כדי שישמר להם שכר לעולם הבא. שם זה באמת מקום שכדאי לקבל את השכר. כי את הרב יהודה אמר רב, דאמר רב יהודה אמר רב על מקרה אחר, על רבי חנינא בן דוסא, שגם הוא, הזכות שלו הייתה כל כך גדולה, שבזכותו היה מזון לכל העולם, ובכל זאת הוא בעצמו הסתפק במועט. בכל יום ויום, בת קול יוצאת, בת קול יוצאת משמיים, ואומרת, כל העולם כולו ניזון בשביל מי? אתם יודעים בשביל מי? בשביל חנינא בני, רבי חנינא בן דוסא, הזכויות שלו, יש מזונות לכל העולם כולו. וחנינא בני מתפרנס בצער ובצמצום כל כך גדול, ודי לו בקו קצת חרובים מערב שבת לערב שבת. עד כדי כך, ההבדל בין משהו משפיע לכל העולם למה שהוא לוקח לעצמו. וכמובן, שברגע שהוא לא נהנה בעולם הזה, כל השכר שלו שמור לו לעולם הבא, ברגע שרואים מה הוא מוכן לוותר בעולם הזה, מבינים מאוד מאוד מה הוא מרוויח תמורת זה בעולם הבא. אבל בכל אופן, הצער הקטן הזה שהיה לו לרבי חייא, שהתולעים שלו התליעו, אז החוכמה תחיה בעליה, כמו שאומרים, קיבל עצה טובה גם איך את זה, הוא יכול להציל שהתולעים יעזבו את הפשטן שלו, ועל ידי זה שהוא שם דם של עוף, והדם של העוף מבריח את התולעים. אומרת המשנה, חרש, אדם שהוא לא שומע, לא מדבר, הוא נחשב כמו אדם שאין לו דעת. שוטה, אדם שבאמת אין לו דעת, וקטן שעדיין אין לו דעת, ששחטו ואחרים רואים אותם, ואמרנו במשנה הראשונה, שאם אחרים עומדים עליהם ורואים את השחיטה שלהם, שחיטתם קשרה, אז לכן חייב, זה שרואה אותם, שוחטים, הוא זה ששומר עליהם, ששחטו כמו שצריך, הוא חייב לחסות, צריך לעשות כיסוי אדם. אם שחטו בינן לבין עצמן, אז אם אדם אחר כך בא ורואה שהיה פה שחיטת חירש שוטה וקטן, פטור מלחסות. למה? כי אנחנו תולים שהשחיטה שלהם הייתה נבלה ולא שחיטה קשרה. והגמרא מסבירה שהדברים פה הם לפי דעתו של רבי מאיר,
שתכף נראה שהוא סובר, שחרש, שוטה וקטן ששחטו, זה ודאי שחיטתם נבלה. וכן לעניין אותו ועד בנו, ששחטו חרש, שוטה וקטן, ואחרים רואים אותן, אם אחרים עקבו אחרים וראו שהשחיטה הייתה בסדר, אז הרי שחיטתם קשירה, ולכן אם הם שחטו נאמר את האמא, אז אסור לשחוט אחריהם את הבן, אותו ועד בנו, לא תשחטו ביום אחד, כי השחיטה שלהם מקשרה ברגע שאחרים רואים אותם. אבל אם הם שחטו בינם לבין עצמם, רבי מאיר מתיר לשחוט אחריהן, כי האמא שהם שחטו לא הייתה שחיטה קשרה בבטוח, אלא הייתה נבלה, כי הם לא יודעים לשחוט טוב, כי אנחנו נראה בהמשך בגמרא את הסברות היותר מדויקות, וחכמים, פה אנחנו באמת מגלים את דעתם של חכמים שחולקים על רבי מאיר, וכמו שנראה במסקנה של הגמרא, הם חולקים גם בעניין כיסוי אדם על רבי מאיר, והם סוברים ששחיטת חרש, שוטה וקטן מספק, חוששים שהשוטה שלהם כן הייתה בסדר גם כשהם שחטו לבד, ולכן חכמים אוסרים, כי יכול להיות ששחיטה של האמא כן הייתה קשירה, ולכן אסור עכשיו מספק לשחוט את הבן. אבל מה? ומודים שאם שחט, שאינו סופג את הארבעים. זה כולם מודים שאם אדם שחט את בנו, אחרי שחרש, שוטה וקטן, שחטו את האם, אז זה שחט את בנו לא יהיה חייב מלכות, כי גם כשמטרים בו, למה אתה שוחט את הולד? הרי שחטו באותו יום את האמא. הוא יכול להגיד, מי אמר לך שזאת הייתה, שהשחיטה הייתה שחיטה קשרה בכלל? ההתראה שמטרים בו זה ספק, זה התראה לא ודאית. והתראה שהיא לא ודאית לא נקראת התראה ולא מחייבת מלכות. אומרת הגמרא ורבנן, שהם אומרים ששחיטת חרש, שוטה וקטן, זה ספק, אולי זה שחיטה קשרה, כמו שראינו לגבי אותו ואת בנו, שהם לא מתירים אחר כך למישהו אחר ללכת ולשחוט את הולד אחרי ששחטו את האמא. אז אם כן, מה ישנה רישא? למה בכיסוי אדם הם לא חולקים? הגמרא פה כרגע הבינה שמכיוון שחכמים חלקו רק לגבי אותו ואת בנו, כנראה שבכיסוי אדם הם לא חולקים. מסקנה נראה שהם חולקים גם בדין של אותו, של כיסוי אדם, אבל באה ואמינה, הגמרא הבינה שלא. הגמרא שואלת, למה באמת לא? מה ישנה רישא לגבי כיסוי אדם דלא פליגי? הם לא אומרים שמספק חייבים לעשות כיסוי אדם לשחיטה של חרש, שוטה וקטן? ומה ישנה סיפא לגבי אותו ואת בנו דפליגי? והם אומרים שאסור לשחוט את בנו מספק, אולי האמא, השחיטה שלה הייתה קשרה, שהחרש, שוטה וקטן שחטו אותה. אומרת הגמרא, רישא, יש הבדל גדול. כן, בהתחלה הגמרא מתרצת שבאמת ברישא החכמים לא חולקים. הם מסכימים באמת שהשחיטה הייתה נבלה, לפי איך שהגמרא מבינה כרגע. ואז הגמרא מסבירה את ההבדל. רישא, היא אמרינה, חייבים לחסות, אם נאמר שבאמת חייבים לחסות את הדם של שחיטה של חרש, שוטה וקטן, בן אדם בא ואומר, רגע, מי שחט את האוף הזה? זה היה חרש. מה, אתה צריך לעשות כיסוי אדם? סימן שהייתה שחיטה קשרה. אמרי, שחיטה מעל איתה היא. השחיטה הזאת הייתה קשרה, ועתי למיכל משחיטתן, בן אדם יבוא, יעתיר לעצמו לאכול מהשחיטה הזאת גם. לכן אמרנו, לא, אל תעשה כיסוי אדם כדי לפרסם שהשחיטה שלהם היא לא קשרה. סייפה נמי שואל את הגמרא, גם לגבי אותו ואת בנו, אם אתה תתיר, אם אתה תאמר, שעכשיו אסור לשחוט את בנו, כל אחד יגיד, רגע, למה אסור עכשיו לשחוט את בנו? כנראה שהשחיטה של החרש, את האמא, השחיטה הייתה שחיטה טובה. הוא יבוא להתיר לעצמו לאכול את האמא מהשחיטה של החרש, אולי גם את החשש הזה נחשוש. רישא נמי, גם כן, סייפא נמי, כן, סייפא נמי, כיוון דקאמרי רבנן אסור לשחוט אחריהם את הולד, אמרי, אז אנשים שרואים יאמרו, שחיטה מעל איתה היא, השחיטה של האמא הייתה שחיטה מעולה. ואתי למיכל משחיטתם, אם יבוא לאכול מהשחיטה של חרש, שוטה וקטן, למה ברישא לא חששו? עונה הגמרא, סייפא, במקרה שלא יתירו לשחוט את בנו, אמרי, אנשים שרואים שלא שוחטים את בנו, יגידו, זה שהם לא שוחטים, ביסר דלא קמי באלה, יכול להיות שבסוף הבן אדם לא צריך בשר באותו זמן, מסתדר בלי זה. אז לכן, לא שחט את בנו, אבל זה לא מוכיח שהשחיטה שלהם הייתה שחיטה בסדר, או שלא הייתה, שחוששים שהייתה בסדר, לא, אף אחד לא יגיד שזה הסיבה. שואלת הגמרא, רישא נמי, שגם במקרה של כיסוי אדם, אם שחטו חרש, שוטה וקטן, תגיד שצריך לחסות את הדם מספק, אולי השחיטה הייתה קשרה, ואז אנשים יגידו, רגע, אם אתה מחסה את הדם, סימן שזה היה שחיטה קשרה? לא, אנשים לא יגידו ככה, אלא הם יאמרו, אמרי, לנקר חצרות צריך. יגידו, תשמע, האדם הזה שחטו לו בתוך החצר אוף, עכשיו יש פה דם, מה, הוא ישיר את הדם ככה? ודאי שצריך בשלב מסוים לחסות את הדם הזה בשביל לנקות את החצר.
אף אחד לא יגיד שזה בגלל שהשחיטה של החירש שוטה קטן, השחיטה שלהם הייתה כשרה. לא, אין חשש כזה לכאורה. אומרת הגמרא, אם באמת זה בחצר, אתה צודק. אבל מה תגיד אם השחיטה הייתה בהשפעה? שחט בהשפעה, מה היא קלה מימר? עכשיו, אף אחד לא מחפש שיהיה נקי. אותו דבר, בא לי מלך. אם האדם בא ואומר לי, תגיד, אני אעשה כיסוי אדם או לא? מה היא קלה מימר? מה תגיד שם? אבל האדם שואל אותך אם לעשות כיסוי אדם או לא. סימן שמבחינתו זה לא בוער לו. אתה בא אומר לו, כן, תעשה כיסוי אדם. אבל מי ששומע יגיד, אתה יודע למה הרב אמר לו לעשות כיסוי אדם? כי השחיטה כנראה הייתה כשרה, הנה בוא, אני אוכל את העוף. חרש לוקח מאוד בזול על השחיטה שלו. אני ארוויח פה שחיטה בזול אולי. אז בשביל זה, אסרו לעשות, אמור לא צריך לעשות כיסוי אדם, כדי שלא יבוא לחשוב שהשחיטה של חרש שוטה וקטן כשרה. אומרת הגמרא, ולתעמיך, סייפה נמי, גם לגבי אותו עובד בנו נגיד ככה, בא לי מלך, אם אדם יבוא לשאול אותך, תגיד, לשחוט את בנו באותו יום או לא? מה יקה למימר? אנשים יגידו, הרב אמר לו לא לשחוט את בנו באותו יום, סימן שהשחיטה של החירש שוטה וקטן שהייתה, הייתה שחיטה כשרה, ויבואו גם להתיר מהשחיטה שלהם. אומרת הגמרא, אלא, תראו, באמת הגמרא מתרץ תירוץ אחר, שרבנן ורבי מאיר חולקים גם לגבי אותו ואת בנו, וגם לגבי כיסוי אדם, האם שחיטה של חרש, שוטה וקטן, נחשבת בוודאות נבלה, או שזה רק ספק נבלה. וזו המסקנה שהוא כבר אמרנו מיד בהתחלה, שבאמת הם נחלקו בשתיהם. אלא אומרת הגמרא רבנן, שהם רק מספק חוששים, אולי, זה, אולי השחיטה הייתה כשרה, הכולה מילתא פליגי, הם חולקים גם לגבי כיסוי אדם וגם לגבי אותו ואת בנו. ונטרי ליה לרבי מאיר עד המסיק לה למילתא, ועד הפליגי ילווה. במשנה הם נתנו לרבי מאיר להגיד את הדעה שלו עד הסוף, גם לגבי כיסוי אדם וגם לגבי אותו ואת בנו. כשרבי מאיר סיים את הדברים שלו, אז הם באו וחלקו על שתי הדברים. ועד הפליגי ילווה, רק אז הם חלקו עליו. כן, כמו שאומרים, שחכם אינו נכנס לתוך דברי חברו. חכה עד שחברו מסיים את דבריו, ואז הוא הולך ואומר את דעתו. שואלת הגמרא, מה באמת הסברות של המחלוקת בין רבנן לבין רבי מאיר? עכשיו אנחנו כבר יודעים את המחלוקת. רבי מאיר סובר ששחיטת חרש שוטה וקטן זה ודאי נבלה, חכמים סוברים שזה רק ספק נבלה. אז דעת חכמים מאוד מתקבל על הדעת. יש פה חרש, או שוטה, או קטן, שהוא שוחט. אתה יכול להיות בטוח שהשחיטה הייתה כשרה? ספק, אולי כן, אולי לא. זה מובן. מי שלמה רבנן? לחומרה, כיוון שאנחנו לא יודעים, אנחנו מחמירים בכל המקומות. אלא רבי מאיר, מה איתה מה? איך רבי מאיר מצדד כל כך ברור שהשחיטה של חרש שוטה וקטן בטוח לא הייתה כשרה? אולי במקרה יצא לו שחיטה כשרה. אמר רבי יעקב, אמר רבי יוחנן, מחייב היה רבי מאיר על אדם האוכל משחיטתן מלכות משום נבלה. מה באמת הסיבה? מה איתה מה? אמר רבי עמי, מה הסיבה שהוא באמת בטוח שזה נבלה? הועיל ורוב מעשיהן מקולקלים. כיוון שרוב הדברים שהם עושים, דברים שצריכים אחריות, יוצא להם לא טוב, יוצא להם מקולקל. אמר לי רב פאפה לרבון הברי דרב יהושע, ואמר לי רבון הברי דרב יהושע לרב פאפה, לפי דעתו של רבי מאיר, מהי עיריה שזה נחשב נבלה משום רוב? מה אתה צריך להגיע לזה שרוב מעשיהם של חרש או שוטה או קטן מקולקלים? ואם זה לא רוב, אם זה רק מיעוט, זה כבר מספיק שאנחנו נחשוש לזה, ואנחנו לא רק נחשוש, אלא נגיד בוודאות שזה נבלה. למה? כי רבי מאיר סובר שגם מיעוט אנחנו חוששים. גם אם מיעוט ממעשיהם של הקטנים הם מקולקלים, אנחנו צריכים באמת להגיד שזה ודאי יצא מקולקל. אז רבי מאיר חושש למיעוט. זו השאלה פה. מהי עיריה שזה נבלה משום רוב? אפילו מיעוט נמי, דה רבי מאיר חייש למיעוטה. רבי מאיר הרי חושש גם למיעוט. מה פה שהוא חושש גם למיעוט? הוא אומר ככה, תראה, סמוך מיעוטה לחזקה. מיעוט מהקטנים נאמר, או החרשים, או השוטים, מיעוט מהם מקלקלים את השחיטה שהם שוחטים. מיעוט מהשחיטות שהם שוחטים, או מיעוט מהם, השחיטה שלהם יוצאת מקולקלת. עכשיו, אתה תגיד, אבל הרוב השחיטה יוצאת טובה נגיד, אבל לאותו מיעוט אתה מצרף גם את החזקה. איזה חזקה? הרי הבהמה לפני שנשחיטה לא הייתה כשרה. אבל רק אחרי השחיטה היא נהיית כשרה, אז החזקה שלה היא לא כשרה. עד עכשיו היא לא הייתה כשרה, אז יש לה חזקה שלא, שהיא לא כשרה. אתה מוסיף עוד מיעוט, שמה שאחרי שוטה וקטן עושים, זה מעשה מקולקלים, אז כבר זה סיבה לבד שהיא תחשב נבלה, השחיטה שלהם. כן, סמוך מיעוטה
של מיעוט קטנים מקלקלים, לחזקה שלפני שחיטה היא הייתה אסורה, ויתרה לירובה, ואז יהיה ריאותה לאותו רוב, שרוב מעשיהם של הקטנים, בוא נגיד שרוב מעשיהם של החרשים קטנים ושוטים, מעשיהם נאמר מקולקלים, נאמר מעשיהם מתוקנים, בסדר, אבל המיעוט של מעשיהם מקולקלים, וחזקה שהיא לא הייתה קשרה, אז זה מראה את הרוב שמעשיהם מתוקנים. מה הראיה באמת? שכשיש מיעוט וחזקה זה דוחה רוב. דתנן, תינוק שנמצא בצד העיסה ובצק בידו, שמו לב רגע של הסך הדת, התינוק הלך למטבח, עלה על השיש, התיישב ולהנעתו, לקח מהיד, מהעיסה שהיו שם בשביל לעשות חלות לשבת או משהו, מחזיק את העיסה ביד, משחק, עושה צורות, אמא תראי איזה יופי עשיתי חלה, ככה נהנה לו. עכשיו, בזמננו היום, מקסימום, תשמע, תרד מהשיש, זה מסוכן, לא קרה שום דבר. בזמן שבית מקדש בנוי בעזרת השם, בקרוב, מה יהיה אז? הרי ברגע ש... מקווים שכשהדברים יישמעו בווידאו, בית המקדש כבר יהיה בנוי. בכל אופן, ברגע שיש בית מקדש, צריך מאוד להיזהר בענייני תאומה וטהרה. עכשיו, קטנים, אין להם בעיה להסתובב בהשפעה, ולנבור שם, לחפש דברים, להתעסק שם. יכול להיות שבסופו של דבר היה שם איזה שרץ מת בהשפעה, בטעות הם נטמעו ממנו. עכשיו הם באים, משחקים פה בעיסה, צריך לחשוב שאולי העיסה נטמעה בגלל הידיים שלהם, כי הם הרי נגעו קודם בשרץ. ומה כתוב במקרה הזה? תינוק שנמצא בצד עיסה ובצק בידו. אז סביר להניח שהוא נגע בבצק, כן? אז רבי מאיר אומר, רבי מאיר מתאר, וחכמים מתאמים. למה? מפני שדרכו של תינוק לטפח בהשפעה, ככה לגעת בהשפעה, והוא נטמע משרץ. ככה זה כנראה שהוא נטמע בשרץ. עכשיו, בסדר, חכמים הבנו. רבי מאיר מתאר. מה קרה שרבי מאיר מתאר? על סמך, מה, הוא לא חושש שהקטנים נגעו בשרץ? ואמרינן, מה הייתה מדי רבי מאיר? מה פירוש? למה הוא מתאר? למה? התשובה היא, כסבר, רוב תינוקות מטפחים. מסכים איתך, נכון? מסכים איתכם אפילו, חכמים. רוב התינוקות באמת מתעסקים עם ההשפעה. התינוקות שלנו לא שונים מהתינוקות שלכם, נכון. אבל מה? מיעוט אין מטפחים. נכון שיש את הקטנים שהם יותר נקיים כאלה, שלא הלכו להתעסק עם ההשפעה, הם ישחקו עם משחקי חשיבה והכל. כן, יש מיעוט כזה גם. אז אם כן, אז יש מיעוט של קטנים שלא לא, לא מטפחים בהשפעה. ועיסה זו בחזקת טהרה עומדת. הרי לפני שהתינוק נגע בעיסה, היא הייתה בחזקת טהרה. סמוך מיעוטה לחזקה. קח את המיעוט של הקטנים שלא נוברים בהשפעה ולא נטמעו בשרץ. תסמוך את זה ביחד עם החזקה שהיה לעיסה עד עכשיו שהיא טהורה. ויתרה לירובה, ואז נחלש הרוב שאתה אומר שרוב התינוקות נוגעים בהשפעה ונטמעו בשרץ. בסדר, אז יש רוב תינוקות, אבל יש פה נגד זה מיעוט תינוקות שלא נטמעו בשרצים. ויש פה גם חזקה שהעיסה הייתה לפני כן טהורה. אז אם כן, גם בנבלה נגיד שמספיק שרוב חירש, שוטה וקטן מקלקלים בשחיטתם, שזה לבד יגרום שהשחיטה תהיה נבלה. מתרצת הגמרא אמרו, ספק טומאה, אם אמרו ספק טומאה לטהר, אם אמרו שברגע שיש לך ספק טומאה אתה מטהר, ברגע שיש פה מיעוט ויש לך פה חזקה של טהרה, אתה אומר שאפשר לטהר, אתה יודע מה הסיבה? יש דבר שנקרא שברגע שיש לי פה ספק על דבר אם הוא נטמע או לא, לומדים את זה מדיני סוטה, ששם זה גם התורה קוראת לזה לשון טומאה, והיא נטמע והיא לא נטמע, אז משם לומדים, בגזרת הכתוב, אין לזה כל כך, לא בטוח שיש לזה הסבר. חוק בלי טעם. שם אנחנו לומדים שכשיש לי ספק על דבר אם הוא נטמע או לא נטמע, אז אם אותו דבר שנטמע הוא בר דעת, הוא אדם שאפשר לשאול אותו שאלות ועונה לך תשובות לעניין, אז אם היה ספק, אז אנחנו מחמירים. אבל כמו בסוטה, שסוטה יש לה דעת להישאל, זאת אומרת, אם שואלים אותה אם היא נטמעה או לא, יש לה דעת לפחות אם היא נטמעה או לא. אבל לגבי העיסה, אין לו, ולגבי אפילו העיסה, לגבי הקטנים גם שטיפחו בעיסה, אין להם דעת. אין להם דעת להישאל. אז לכן, בספק טומאה אצלהם, אנחנו נגיד שזה טהור. אבל יאמרו, ספק איסור להתיר? מה, אתה יכול להשוות את זה לספק איסור לגבי
שחרש או תאבי קטן ששחטו, תגיד שיהיה מותר לאכול משחיטתם בגלל מיעוט וחזקה, מה פתאום? שם אין לנו את החידוש הזה שאפשר לסמוך על המיעוט. ואם באמת רוב תינוקות לא מקלקלים בשחיטתם, או רוב חרשים, רוב שוטים לא מקלקלים בשחיטתם, אז היינו אומרים שהשחיטה שלהם אמורה להיות כשרה. למה בכל זאת אנחנו רואים שחרש, שוטה וקטן, שחיטתם טריפה? בכיוון שבאמת רוב תינוקות כן מקלקלים בשחיטתם, או חרשים ושוטים. ואנחנו סומכים גם על חזקה שלפני שחיטה הבהמה הייתה אסורה, או החיה הייתה אסורה. ולכן אנחנו אוסרים, לפי דעתו של רבי מאיר, שחיטת חרש, שוטה וקטן, שזה נחשב כמו נבלה. אומרת הגמרא, פעם אחת תורה רבי כרבי מאיר ששחיטת חרש, שוטה וקטן זה ודאי נבלה. ופעם אחרת תורה רבי כחכמים שספק רק אם זה נבלה או לא. אי מינה יהודה אחריתה? מה באמת הדברים שהוא אמר אחר כך, שנסמוך עליהם ונגיד שהוא חזר בו ממה שהוא אמר קודם? תשמע. והיא הגמרא תשובה מסיפור. דרבי אבא, ברי דרבי חייא בר אבא. זה היה חכם אחד. ורבי זרע היה חכם אחר. באותו זמן היו זקני, מזקני הדור, ממעתיקי השמועה, הם שמעו הרבה שמועות מהדורות הקודמים, והם היו מלמדים את זה לדורות הבאים. עכשיו, היה שיעור בבית המדרש בקיסרי, היה באזור של השוק, היה שם שיעור בבית המדרש. הם לא נכנסו, הם לא היו צריכים להיכנס, כי הם לא היה להם מה, שום דבר שם לא היה מחדש להם דברים. אבל אבוקאים בשוק עד הקיסרי, הפתח עד במדרש, הם עמדו שם בשוק של קיסרי, בפתח של בית המדרש, בזמן של השיעור, היה בפנים שיעור. נפיק רבי עמי. רבי עמי יצא באמצע השיעור לפתח בית המדרש. שכחינו, צאת שתי החכמי ישראל נמצאים שם בפתח בית המדרש. אמר לו, אליהם, למה אתם נמצאים פה בחוץ? לאו אמינא לכו, בעידן במדרש לא תקימו אבראי? לא אמרתי לכם פעם בזמן של השיעור, אל תעמדו מחוץ לשיעור, תיכנסו פנימה. אפילו שאתם לא זקוקים להבין דברים מהחידושים שמתחדשים בשיעור, כי אתם יודעים את הכל, אתם תלמידי חכמים גדולים באמת, תלמידי חכמים מופלגים. בכל זאת תהיו בפנים, למה? דילמה, איקה אינש, דמצטר חילי שמעת. יכול להיות שמישהו ישאל שאלה בשיעור, ואתי לי תרודי, לא יהיה אף אחד שיענה לו תשובה על השאלה הזאת. כי באמת כל מי שנמצא בית המדרש, הם רובם צעירים. והרב לא בדיוק שמע מהדורות הקודמים תשובה לשאלה הזאת. אותו תלמיד לא יהיה מסוגל להמשיך להקשיב, כל מה ששאלה אותו תטריד אותו כל הזמן, הוא לא יהיה מסוגל להמשיך להקשיב בשיעור. אז חבל, כל השיעור מכאן והבא הוא יפסיד. תהיו אתם בתוך בית המדרש, אתם זוכרים דברים מהדורות שהיו, ואתם תוכלו מיד לענות לתשובה, ואז יהיה אפשר להמשיך את השיעור, כולם יקשיבו ויבינו. טוב, באמת אתה צודק. רבי זרע על, נכנס רבי זרע לבית המדרש. אבל רבי אבא לא על, פשוט עזב את המקום והלך. יתווה וכמי בא אלי, באמת היה להם באמת שאלה. האם רבי, מה הוא אמר בסוף? כמו רבי מאיר, שזה בטוח נבלה, השחיטה של חרש שוטה וקטן, או כמו חכמים, שזה ספק. לא ידעו תשובה. אי מיני הוא אחריתה, מה הוא אמר בסוף? ומה נשאר להלכה? אמר לו רבי זרע, רבי זרע אמר להם, חבל שלא שבקיתון לי דישאלה לסבא. הייתם נותנים לי להישאר עם רבי זרע בחוץ. הייתם נותנים לי להישאר עם רבי אבא בחוץ. אני רבי זרע, הייתם נותנים לי להישאר עם רבי אבא בחוץ. ואז אם היה לכם שאלה, הייתם פשוט שולחים את אחד מהתלמידים החוצה לשאול אותנו. והיינו ביחד. ואם אני לא הייתי יודע, הוא היה, הוא יודע לפחות. דיל משמיע לי מאבוע, אולי הוא רבי אבא שמע מאביו, אביו היה רבי חייא בר אבא, אולי הוא שמע ממנו, ואבוע מני דרבי יוחנן, הוא אביו של רבי אבא, הוא היה תלמיד מאוד קרוב לרבי יוחנן, עד כדי כך דרבי חייא בר אבא כל תלתין יומין, כל 30 יום, כל חודש בערך, הוא היה כמאדר תלמודי כמיד רבי יוחנן. הוא היה משנן עוד פעם על כל הלימוד שהוא שמע מרבי יוחנן רבו, הוא היה חוזר את זה בפני רבו, ואיזו ודאות שהוא כמעט 100% שהוא לא ישכח את השמועות מרבי יוחנן.
אם הייתם נותנים לנו להישאר בחוץ, לדבר בינינו, אז הייתי יכול לשאול אותו אז. הוא אומר, מה, נו, מה באמת המסקנה? מה בסוף היה התוצאה? מה התשובה? מה היה ועלה? הוא אומר, מה אתה שמע? דשלח רבי אלעזר לגולה. הוא שלח לבני בבל. הורה רבי כרבי מאיר. רבי פסק להלכה למעשה, כמו רבי מאיר, ששחיטת חירש שוטה וקטן נקראת נבלה. עכשיו, למה באמת הוא אמר, למה הוא שלח להם הורה רבי כרבי מאיר, והרי, והכרבנן נמי הורי, הרי רבי גם הורה כמו דת רבנן, אלא מה רואים מפה? שלב שמאמינה, הדה אחריתה שמאמינה. רואים מפה שזה היה המסקנה של רבי, שהלכה כרבי מאיר, שמאמינה באמת, שככה הלכה לפי דעת רבי, ששחיטת חירש שוטה וקטן נקראת ודאי נבלה. כמובן, כשמדובר שלא היה אדם גדול, שעמד על גביהם והשגיח עליהם. אומרת המשנה לגבי כיסוי אדם, אדם שוחט חיה, צריך לחסות את הדם של החיה, שחט עוף, צריך לחסות את הדם של העוף. מה קורה אם הוא שחט 100 חיות? צריך כל פעם כיסוי אדם בנפרד על כל חיה וחיה? אומרת המשנה לא. שחט 100 חיות במקום אחד, כיסוי אחד לכולם מספיק. 100 עופות במקום אחד, כיסוי אחד לכולם מספיק. חיה ועוף, או גם חיות וגם עופות במקום אחד, אז לפי דעת הנקמה, גם כן, כיסוי אחד מספיק לכולם. רבי יהודה על זה חולק ואומר, שאם הוא שחט חיה ועוף במקום אחד, הוא כן צריך שחט חיה יחסנה, ואחר כך ישחוט את העוף. זאת אומרת, צריך לעשות קודם כיסוי אדם לכל החיות שהוא שחט, ואחר כך לכל העופות, בנפרד. אומרת הגמרא תנו רבנן, פסוק אומר חיה, פסוק אומר עוף לגבי כיסוי אדם. חיה, כל משמע. זאת אומרת, משמע כמה חיות שהוא רק שחט. חיה בין מרובה, בין מועטת. גם אם הוא שחט רק חיה אחת, כיסוי אדם אחד. שחט הרבה חיות, כיסוי אדם אחד. כתוב עוף, גם כן כל משמע. אז עוף בין מרובה ובין מועט, מספיק, כיסוי אדם אחד. מכאן אמרו, שחט 100 חיות במקום אחד, כיסוי אחד לכולם. שחט 100 עופות במקום אחד, כיסוי אחד לכולם. חיה ועוף במקום אחד, אז לפי תנא קמא גם כן כיסוי אחד לכולם. רבי יהודה אומר, שחט חיה יחסנה, אחרי שעשה כיסוי אדם, אז ואחר כך ישחוט את העוף. שנאמר, בלגבי כיסוי אדם, חיה או עוף. המילה או מפסיקה בין חיה לבין עוף. אז רואים מכאן שצריך לעשות גם הפסק בכיסוי אדם ביניהם. אמרו לא, הרי הוא אומר בפסוק הבא, כי נפש כל בשר דמו בנפשו הוא. הנפש של כל בשר נמצאת בדמו, דמו בנפשו. מה הקשר? שואלת הגמרא, מה יקעה מאדרלי? מה התשובה פה? אומרת הגמרא, חסר פה משהו בין דברי רבי, בין דברי רבי יהודה, לדברי חכמים, חסר פה שורה אחת. אומרת הגמרא, אחי כאמרי לי רבנן. היי או מבעלי לחלק. צריך את המילה או, לא בשביל להגיד שאסור לעשות כיסוי אדם אחד גם לחיה וגם לעוף. לא, להגיד לנו שצריך לעשות כיסוי אדם גם לחיה לבד או לעוף לבד. ולא דווקא כשהוא שוחט גם חיה וגם עוף הוא צריך לעשות כיסוי אדם. אלא גם אם הוא שוחט אחד מהם הוא צריך לעשות כיסוי אדם. ככה טענו חכמים. אומרת הגמרא ורבי יהודה לחלק מדמו נפקא, כתוב דמו לשון יחיד, כבר סימן שאפשר או חיה או עוף, כל אחד מהם צריך כיסוי אדם. ועל זה כתוב את מה שכתוב במה שלמדנו קודם בברייתא, ורבנן דמו טובה מאשמע, דכתיב כי נפש כל בשר, לשון רבים, הכוונה על הרבה על בשר של רבים, דמו, כתוב לשון דמו, בנפשו הוא, סימן שדמו זה גם לשון רבים. וזו ההוכחה שבאמת גם כשכתוב את העניין של דמו זה גם כן לשון רבים. אז לכן הם זקוקים למילה או בשביל לחלק בין עוף לבין חיה, כדי שלא נחשוב שבשביל לעשות כיסוי אדם צריך לעשות לשחוט גם חיה וגם עוף. לא, מספיק שהוא שחט אחד מהם כבר צריך כיסוי אדם. אמר רבי חנינה, מודה היה רבי יהודה, שהוא סובר שגמרו לשחוט חיה, צריך לעשות כיסוי אדם, רק אחר כך לשחוט את העופות. עכשיו, האם זה הפסק לגבי ברכה של על השחיטה? השוחט לפני שהוא התחיל לשחוט וברך, ברוך אתה השם, וכן המלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על השחיטה. האם כשהוא גומר לשחוט את החיה, הוא הרי עושה כיסוי אדם, האם הכיסוי אדם הזה זה הפסק, אם הוא אחר כך רוצה לשחוט גם עופות? אומרת הגמרא לא. מודה היה רבי יהודה לעניין ברכה, שאינו מברך אלא ברכה אחת, כי כיסוי אדם לא נקרא הפסק.
אמר לי רבינה לרב אחא ברי דרבה, ואמר לה רב אחא ברי דרבה לרב אשי, למה זה לא נקרא הפסק? מה ישנה מתלמידי דרב? מה זה תלמידי דרב? זה כזה מין קוד. מה מפי הנוח של הקוד הזה? דרב ברונה ורב חננאל, שתיהם זכו, והם תלמידי דרב, הם היו תלמידים של רב. זכו. אבו יתווה בסעודתה, שוב פעם בסעודה, לא ברור למה, אבל קיים עליו רבי איבא סבא. רבי איבא הזקן עמד עליהם לשרת אותם. הם משמש אותם בסעודה. אמרו לי, אב לבריך, תביא לנו בבקשה כוס של ברכה, נברך ברכת המזון. אדור אמרו לי, אחרי זה אמרו לו, לא, אתה יודע מה? אב לשתי, תביא לנו את הכוס בשביל לשתות, סתם, עוד לא נברך ברכת המזון. אמר לו רבי איבא סבא, אתם הרי תלמידים של רב. אחי אמר רב, ככה אמר רב, כיוון דאמר אב לבריך, כשאדם אומר אב לן ונברך, הוא עקר את עצמו מהסעודה, זה נקרא הפסק, אסור לו להמשיך לשתות יין. יצר לי למשתי חמרה, אז אתם חייבים לברך ואחר כך תוכלו לשתות את היין של ברכת המזון, אבל אתם לא יכולים עכשיו לשתות יין לפני ברכת המזון. אז אם כן שאת השאלה, אחא נמי, כיוון דהתפלי לחיסוי, מכיוון שהוא היה צריך לטפל בעניין של כיסוי אדם, זה הפסק בין הברכה הראשונה לשחיטה של העופות אחר כך, כי הוא הרי מכסה עכשיו את החיות, יחייב לי לברכה, הוא יצטרך עכשיו לברך עוד הפעם על השחיטה של העופות שהוא עושה אחרי כיסוי אדם של החיה. עונה הגמרא, זה לא דומה ברכת המזון לברכת השחיטה. אחי אשתה, אחי הם דומים אחד לשני, אתם משתה וברוכי בעד עד עד לא אפשר. אדם לא יכול בפעם אחת גם לשתות וגם לברך ברכת המזון, אין דבר כזה. אז לכן ברכת המזון זה נקרא הפסק. אבל אחא, אפשר דשחית בחדה, הוא יכול ביד אחת לשחוט את העוף, ומחסי בחדה, וביד השנייה לחסות את הדם של החיה. אז אם כן, זה לא נקרא הפסק, הכיסוי הדם. עד כאן השיעור על דף פי וו.